יונטולי, כבוד הנשיא רוצה לברך. מה קרה, פרזידנט? רוצה להתחבר לבי פייבר. מה? להתחבר לבי פייבר. אתה בית המיליון שיכול. בטח רוצה. תקע, זה מה שהבנתי כתחילה. ברור, כתחילה. יותר ממיליון בתים בישראל כבר יכולים להנות מביג פייבר, אינטרנט הסיבים המהיר בישראל. הצטרפו עכשיו ותקבלו חודש ראשון חינם. חינם? מה חינם? מי אמר חינם?